תגידי, אז זה אחות שלך? אחותי, אחותי, אחותי. היא דיברת איתה? הספקת לדבר איתה? לא, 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 עוד לא, עוד לא. עכשיו אני שמעתי, אני לא... איך קוראים לך? שלווה. שלווה. ותגידי... שלווה מוקונן. ועכשיו שאת שומעת את זה, איך זה... איך עוד? קשה לי. קשה? אני לא מאמינה בכלל שהיא ככה אפשר לראות אותה. משהו, משהו, ילדים. זה נס, לא? נס גדול. ראית עכשיו את הבית, נכון? נס גדול.